Okay, in that crowd of the Brazilian guys with the cameras is Naftali Bennett. שי פירון, אם אתה לא תתנגד, אנחנו נתנגד לך. תצביע נגד. שי פירון, תתעורר, מחבלים, אל תשחרר. שי פירון, תתעורר, מחבלים, אל תשחרר. אם אתה מצביע היום בעד, אתה לא ראוי להיות שר חינוך במדינת ישראל. ערך הראשון זה לשים את הרוצחים אחרי סורג ובריח. נמצא איתנו כאן היום מנכ"ל תנועת בית"ר העולמית. זאב ז'בוטינסקי אמר שקט הוא רפש, הפקר דם ונפש למען ההוד הנסתר. איפה הרוב נעלם היום? אז אני רוצה להזמין את נריה מאיר להגיד כמה מילים בשם תלמידיו של זאב ז'בוטינסקי. אנחנו חניכי בית"ר ברית יוסף טרומפלדור אומרים היום, טוב למות בעד ארצנו, לא טוב למות בעד שחרור מחבלנו. אנחנו אומרים לשרי הליכוד, אתם אומרים, ראש הממשלה אמר לפני שלושה שבועות בטקס, אני ממשיכו של ז'בוטינסקי. ראש הממשלה בנימין נתניהו, אתה לא ממשיכו של ז'בוטינסקי. אתה לא ממשיך דרכם של יצחק שמיר. אתה לא ממשיך דרכם של ראשי המחנה הלאומי. זאת הפקרות, זאת הפקרות. אנחנו אומרים לכם, שרי הליכוד, אין לכם תמיכה אידיאולוגית מהמחנה הלאומי, אין לכם תמיכה מתוך הליכוד, אין לכם תמיכה לשפנות הזאת. תחזרו לאחרי הליכוד. שימו לב, החלק המשמעותי כאן בתוך ההפגנה הזו זה צעירים. אנחנו אומרים היום, יש המשכיות למחנה הלאומי. אנחנו לא זונחים את האידיאולוגיה. אנחנו לא מחפשים כיסרונוגיה. תפסיקו להתחבא מאחורי קורסות עור הצבי. בואו, תרדו אל השטח, תרדו אל העם. ראש האופוזיציה, חברת הכנסת שלי יחימוביץ', מצוטטת עכשיו בוויינט כי אומרת לראש הממשלה, תקשיבו לציבור ולא לקיצוניים. את נמצאת בקיצוניים. 88% מהציבור מתנגדים לשחרור מחבלים. זה לא רק הבית היהודי, זה גם הבית היהודי. זה לא רק הליכוד, זה גם הליכוד. זה 88% מהציבור. אנחנו הרוב, ואת יחימוביץ' וציפי לבני, אתם המיעוט. ראש הממשלה